כן. גדי. רב, אני יכול לדבר איתך דקה? גדי נכנס אליי למשרד היום. ראו את הבחורה שהוא יוצא איתה כבר כמעט חצי שנה. הייתי בטוח שהם עומדים להתחתן, ומהיום הוא אמר שזה כנראה לא יקרה. למה? הוא צריך עוד זמן. אף ניסיון לא נופל על בן אדם מבלי שהקדוש ברוך הוא יודע שהוא מסוגל לעמוד בו. זה בסך הכל ניסיון.